שלם, עיניים עצום, והופ לא מלו,
קרה בהופעה הראשונה שלנו, רצינו קצת להתוודע, כלומר קצת לספר לכם על עצמנו, כלומר שלא עשינו בכלל בהופעה הקודמת. מורה ותלמיד על במה הרי לא דבר שקורה הרבה, ואנחנו רוצים להתחיל דווקא מהסוף ולספר לכם מה קרה איתנו לאחרונה. בועז סיים מגמת ג'אז בעירוני א', בליגה של בוגרות. היה כיף. אחרי 7-8 שנים שבהם עברתי איתו כל מיני דברים לספר לכם בהמשך, מצאתי את עצמי פתאום מלווה אותו ברסיטל סיום שלו ובבחינה שלו, ומתוכם אנחנו רוצים שיר שמתאים עוד היום, זה אני חושב, הוא נקרא On the Sunny Side of the Street. Thank you.
זה לוגיסטיקה של הופעות, זה שלוקח שנים להבין את זה. איך נועלים את הדבר הזה? רגע, זה לוגיסטיקה שלו שאולי יותר לפני. תראה לי איפה זה, אני לא יודע. עכשיו זה אחלה. טוב, אז השיר הבא הוא שיר של נתן יונתן, שהלחנתי, והוא נקרא החדר שלי. יכול להגיד עוד מילה? אז הסיפור שבו זה מצא קובץ שירי ילדים של נתן יונתן, שהם בניגוד לשירה המסוצלת המוכרת שלו, שירים פשוטים וחודרים, וזהו, החדר שלי.
מסעי הדי סופיים, אחרי טקסטים, שירים להכנה, מצאתי את השיר הזה באינטרנט. זה משורר מקיבוץ משמרות, קוראים לו משה שכניץ. והוא איש מאוד מיוחד שאני מאוד אוהב, אפילו שפגשתי אותו רק פעמיים בחיים. אבל הוא איש מקסים, והוא כתב את השיר, השיר כאילו מילים קסומות ברמה של, ברמת הקסומות. והשיר נקרא וכמו תמיד. הסבון שבמקלחת לא רבה מדני נחת, הסבון מוגז מאוד, דני לא רוצה לדעות.
השיר הבא אנחנו, אני חושב, מחכים לו, השיר הבא אנחנו פשוט מחכים מתחילת ההופעה, אני מחכה לו מההופעה הקודמת. אני מחכה לו מלפני ההופעה הקודמת. שהשורי קהילו, יצירה של חייפי ושל אלון אוליארצ'יק. הליבה של רוח
וגם אני נופל וכאן נופל וכאן נופל ומאמין באמונה שלמה וגם אני נופל וכאן שנים, אני פשוט בן אדם נורא מבוגר. זה לא היה כל כך הרבה, תלוי מי מתייחס. לפני שנים, כשגרתי ברעננה, אז בכיתה ה', ברעננה יש מסגרת כזאת שנקראת פסטיבל שירי ילדים. כל בית ספר יסודי שולח שיר לתחרות, שיר מקורי של תלמידים, ואני בכיתה ה' הגשתי שיר, אחרי זמן רב שלא כתבתי, אחרי שאף פעם לא כתבתי, אני לא יודע מה זה זמן רב. והשיר, הנושא היה ישראל, מה זה ישראל בשבילי, ישראל, ישראל בתרבות, ישראל בספורט, ישראל, נושא כללי. ואני ואמא ישבנו, מה זה ישראל בשבילי, שאלה אותי, והתחלנו לכתוב את השיר, והשיר הזה הגיע לתחרות, ואני ממש לא ציפיתי לזה. ממש לא, אבל הוא זכה במקום הראשון, זו הייתה הפתעה גדולה מאוד בשבילי. ועכשיו ניתן לכם טעימה לשיר. ובעצם השיר הראשון שכתבתי. ישראל בשבילי היא מוזיקה, מוזיקה שקטה, מוזיקה רועשת. ישראל בשבילי היא אהבה. רוס כבר למדתי ציון בכיתה ו' והוא כתב לי שיר יותר מפותח מזה, כתב לי את המילים שלו ולחזרתו הרבה הוא לא זכר בפסטיבל הפנימי בבית הספר. הוא פשוט לא יכלו לתת לו שנה אחרי שנה. לא, זה כי השיר ההוא היה גנוב, זה מה שהצבל. לא, בסדר. זה גנבות הלחן. אוקיי. במקום הראשון זכה איזשהו שיר שהיה גנוב כולו מהפסטיבל של אותה שנה. בועז לא סלח לעולם על... לא, לא, היום כבר סלח. כן, סלח. סלח. אוקיי, שיר זה נקרא עולם החלומות. כן. שימו לב לדבר הזה. הנושא היה עולמות. ואז חושבים שזה די חבל
יש למישהו את המייל של יאיר לפיד, אני רוצה לשלוח לו את השיר הזה. אולי למפלגה החדשה שלו, הוא לא צריך איזה שיר לבחירות, אני לא יודע. אנחנו רוצים לסכם את זיכרונות הילדות האלה. וחלקה לצאת להפסקה של כ-10 דקות. לא? כן, אני רוצה. קולי, אני צריך. לפני ההפסקה אנחנו נזמין את האורח הראשון שלנו, את עמוס עדני. אני רוצה לעמוס עוד שיר מהמחזור של נתן יונתן שבועז ביצע קודם. ואיך אנחנו קוראים לשיר בסוף בועז? בחצר בית ספרי. בחצר בית ספרי. בחצר בית ספרי. בחצר בית ספרי. נמשיך? אוקיי. לא. בחצר בית ספרי. סליחה, אם יש אפשרות להקליט את המזגן, כי נורא חם עליו. כן. חם, אבו. מה אמרת? חם, חם. נורא חם. I'm a fool.
עכשיו מפנה דרמטי בעלילה. אוניברסלית לגמרי. קצת פחות קנטית, הייתי אומר. The Circle Game של ג'וני מיטשל. On the carousel.
slow the circles down. בוא זה בכלל, פסנתר, אני חייב לציין שאני שלב את השיר הזה לראשונה לפני
ארבעה ימים התאהבתי בו, בו איזה ציבור. טוב, כן. השיר הבא זה שיר של אברהם חלפי. שוב חלפי. לחן מקורי שלי, והשיר נקרא לוט. קרוב משפחה של אברהם. Thank you.
נכון. הוא נקרא ימות משיח, שיר של דני ליטני. ועל הגיטרות, יש כאן חגיגת גיטרות על הבמה. עמוס עדני. תודה רבה לצביקה. אוי, אבא צביקה.
טוב, שיר הבא הוא האחרון לאדר. מה לעשות? אי אפשר לשבור את מסורת השנץ של שישי, קצת איחרנו אותה, אבל חייבים. זה ערב עירוני, עובדים נתן אלתרמן ובחן של שישי.
אני רוצה להיפרד מעמוס שצריך לאסוף את הבן שלו. הוא מדבר איתנו אחר הצהריים ארוך כאן, שהתחיל בשתיים וחצי בצהריים. תודה לעמוס. השיר הבא אני רוצה להקדיש לזכר לברדור שלי, מקס, שסיים את מחזור חייו לפני חודשיים. אנחנו נדבר על בעניין. אני רוצה להודות לסמנמן שלומי ולמקום הזה, שזה מקום אדיר.
ולעידן ולעמוס ולאבא שלי, מספיק להם. ולכן, יש לי שיר על השניים, ובואו לראות את רומן מוזיקה.